שמי שרית בנדק, אני מעשנת בערך 15 שנה, והייתי מאוד סקפטית. אני חייבת לציין שהחוויה הייתה חוויה מדהימה. הפסקתי לעשן, זה היה לי קל. ואפילו יותר מדי, ככה, גרם לי לתהות מה עובר עליי, מה קורה, למה אין לי את הצורך. ואז מספר ימים אחרי, באמת הייתה לי איזה סוג של נפילה, לא מתוך חוסר, אלא מרגע של חולשה. אמרתי, מה יקרה אם אני אדליק סיגריה? הייתי ברכב ובהרגל של נסיעה, הדלקתי סיגריה, ואני חייבת לציין שעישנתי שחטה 2, ופשוט זה היה נורא. היה לזה הרגשה לא נעימה, ריח, ממש דחה אותי, ולא הייתי מסוגלת, זרקתי את הסיגריה. בעצם מאז הבנתי שזהו, לא רק שזה לא חסר לי, זה בעצם דוחה אותי אפילו. אני בעקבות הסדנה הפסקתי לעשן, אבל יחד עם זאת התחלתי להתעמל, דבר שלא חלמתי עליו לפני, אפילו שהייתי צריכה והמליצו לי רפואית להתעמל. התחלתי לעשות ספורט, שזה מבחינתי הישג נפלא. לא מסוגלת לחשוב על כרגע על לעשן, כאילו ההרגשה היא שמעולם לא עישנתי. יותר מזה אני יכולה לספר שישבתי בבר לפני מספר ימים, וישבה לידי חברה שמעשנת, ואמרתי, אני לא מאמינה, אבל הייתי חייבת להגיד לה שהריח מפריע לי, וזו פעם ראשונה שכאילו בעצם סיגריות ממש דוחות אותי, גורמות לי להרגשה של חנק, של מין סוג של גועל שקשה אפילו להסביר את זה. עישנתי במשך 15 שנה, הפסקתי בעזרת הסדנה של סמוקלס, ואני היום אדם בריא ולא מעשן, ותודה רבה לסמוקלס.